שגם אם הקריירה הראשונה לא הייתה ממש מוגדרת, אני כבר עמוק בקריירה השנייה. זה לבלות הרבה יותר שעות רק עם בן הזוג, והרבה פחות עם הילדים. זה להיות עייפה, אבל עדיין בלי שיהיה לזה לגיטימציה. זה להיות הרבה יותר סלחנית עם עצמי, כי הרבה מעבר למה שעשיתי, לא בטוח שאני יכולה. זה להיות באתרים שבעבר היוו אטרקציה ולהבין שהם כבר לא ממש מתאימים לי. אולי אחזור אליהם עם הנכדים. להיות בת 50 זה זמן שמתפנה רק בשבילי. זמן להקשיב לתיאוריות שאינן קשורות בהכרח לתכלס. זה זמן להתנסות בהעלאה למודעות של אפשרויות שונות. זה, תקשיבו, לתת למה יגידו לתפוס מקום מעט פחות משמעותי. ולנסות להכניס את רגשות האשמה, אתם יודעים, ואת זה שאנחנו אומרים, אם אני לא אעשה, מי יעשה? לבקבוק ולסגור אותם. להיות בת 50 זה להתחיל לקחת מגה גלופלקס ולהבין שאין תחליף לגוף, לגוף יש בלי. להיות בת 50 זה בעיקר להתחיל ליהנות ממה שלא יכולתי לפני שהגעתי אליו. יש עוד הרבה שהכינו. הרבה! אני בטוח שכולם. אמירם אבל כתב. אמירם כתב. אמירם, לך בטוח יש מה להגיד. אמירם כתב משהו... עמי אין לו אף פעם מה להגיד, זה לא נכון. הוא כתב את התנ"ך על העניין הזה. בוא שב לידי עמי. מה אני? אל תתבייש. דף הנייר. עמי, השורה התחתונה בסוף. בהיעדרו של שלמה אתה זקן העדה. הממלא מקום. נכון. אנחנו לא נשאיר אותו למפגש. שברת אותו מאז שעזב. רגע, שלמה היה במפגש הקודם, לא? הוא לא היה? סיטו קודם דיבר על העניין של הזיכרון שישבנו פה את יודעת שאודי... הוא דיבר על זה, אולי אני פירשתי אותו ככה, אני לא יודע, שאנחנו בוחרים לשכוח דברים, מנצלים את הגיל. אבל אני חושב שאפשר גם לשכוח דברים מרוב התרגשות, אז אני קודם רוצה להודות לעודד ולבת שבע, והם יודעים למה. כל אחד לחוץ. פסיפס 50. אני לא מגיש טקסטים על מגע של כסף, אני מצלם תמונות במילים, תמונה לצד תמונה, והחבר'ה פה מכפר מסר מלווים אותי באנגינה. תמונה לצד תמונה, והמשמעות החדשה שנבנית בין התמונות. יונה וולך כותבת בשירה אדם צובר זיכרונות, אדם צובר זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ כמו חגב, בעת הקיץ, ויש שאדם שר. באתר אטרקציות בצפון יש אומגה 90 מטר אל הירדן. הבן שלי, בגלל שנעלב קודם לכן, לא רצה לעשות את האומגה הזאת. עוד כפיים. זה ממש בתזמון משהו. אני... זה הנקודות. עוד מעט הירוק פתאום בקנות הצגה. אני שמאוד רציתי שהוא יעשה את החוויה הזאת ויצבור זיכרון, הבאתי את הסנדלים הישנות שלו מהאוטו, הבאתי את רצועת הבטיחות המתאימה, והשארתי בדוכן הרצועות את תעודת הזהות שלי כפיקדון. ודחפתי את הבן שלי להתגבר על הפחד ולעלות בסולם אל הפסגה, אל מקום שממנו גולשים עם האומגה. הוא בעצם כבר רצה לחוות את החוויה, כבר רצה להיכנס לתלם של העשייה, רצה איזה מבוגר שיעזור לו להתגבר על החולשות. לאחר הגלישה הוא בא אליי ואמר לי, איזה כיף האומגה הזאת,
אפשר לעשות עוד פעם? ואני שמחתי. רמי ירושלמי, סופר ואיש הייטק, אח של חברי הטוב, מפיק סדרות הטלוויזיה אודי ירושלמי, כותב רומן בהמשכים באינטרנט. כל פעם פרק חדש, המלווה בשיר נוסטלגי מתאים מתקופה של נעוריו, שהיא גם התקופה של נעורנו, גם הוא בן 50. הוא כותב על צהלה. בפרלמנט השבועי שלנו, בבית הקפה ג'ו בדיזינגוף בשבת, אמרתי לו, הזיכרון שלך הוא מכרה זהב. כל סיפור שלך גורם לי לחוות את נעוריי מחדש. יש פה בכתיבה שלך איזה ניגוד מדהים בין מסך המחשב, שהוא לפי טעמי הדבר הכי מנוכר, לבין הכתיבה האינטימית שלך על נעוריך בצהלה. וכשהשיר הנוסטלגיה מתנגן לאורך זמן הקריאה, מעורר פרץ של רגשות, ובכך יוצר ניגוד מדהים של ישן מול מודרני. כתיבה על נעורים מזווית ראייה של בן 50, המתבונן על נעוריו ויודע הכל, גם לאן הם מובילים. רמי ביקש ממני שאני אתרגם את הסיפורים שלו לאנגלית. אמרתי לו שאני לא טוב מספיק באנגלית. דוקטור זאב גזית, זיכרונו לברכה, לימד אותנו בזמנו שהנעורים הם הדבר הנפלא ביותר שאדם קיבל, אבל הנעורים האלה ניתנו לאדם בזמן הכי גרוע מבחינתו. בזמן שאינו יודע מספיק על החיים, ואינו מספיק חכם ובעל ניסיון כדי לנצל את נעוריו עד תום. זאב גם לימד אותנו על מבט בציור, שאם מסתכלים עליו מקרוב, רואים כתמי צבע וקווים, והם מסתכלים עליו משהו שבחיים לא פגשת. מה, ספר, תשתף אותנו ככה, מה הרגשת, מה חשבת? ערב טוב. תראו, אני רוצה להגיד לכם כמה דברים. קודם כל, הסוף וההמשך הם לא הדברים הכי משמחים. בטח לא כשאתה פוגש אותם במסגרת כל אחד מגלה היום את הגיל שלו, זה בטח הפעם האחרונה, בגיל 50, או 49 יותר נכון. הדבר השני הוא שאני מבטיח לכם שהסוף יהיה מצחיק. אופטימי לפחות, כמה שיכול להיות. אני רוצה להגיד לכם, כל אחד ידע שאני שירתתי בצבא בפיקוד הגדנ"ע, הייתי קצין בפיקוד הגדנ"ע, שמי שיודע מה זה חיל הגדנ"ע, זה כמו להקה צבאית רק בלי האודישנים. ועשיתי שם שירות של 4 שנים, השתחררתי אחרי שנת קבע, כסף הלך לקיבוץ, פרייר, וכל השנים עשיתי מילואים בכל מיני מקומות, בכל מיני יחידות, לאן שלא הגעתי. וכשעמדתי להשתחרר איפשהו לפני 11 שנים ממילואים, בגיל 40 ומשהו, פנו לקצינים בקצין חינוך ראשי, הייתי שחר אז בקצין חינוך ראשי, וביקשו ממני להגיע לאיזה יום רעיונות כזה, ושם אמרו שאני מתאים. עשו הרבה התאמות לגביי בחיים, אבל זאת כנראה אחת הגדולות ביותר, ומשם התחלתי בעצם לעבור אוסף של השתלמויות, שאתם צריכים להבין שלפחות אני, בתוך היחידה הזאת, ללא שום הכשרה פסיכולוגית. פסיכי אולי כן, אבל פסיכולוגית או איזושהי משהו שקשור לבריאות הנפש, תסלחו לי פה אנשי בריאות הנפש, אין, שטוח לגמרי, לא מבין כלום, לא מבין מהחיים שלו, ובכל זאת מלמדים אותנו ומסבירים לנו ומפגישים אותנו עם שבויים לשעבר, עם משפחות של נעדרים, לא יודע כמה אתם יודעים, אבל צה"ל יש עשרות נעדרים עד היום, ממלחמת העצמאות עד היום, מימי המחתרות עד היום, ויש יחידה בשם איתן, איתור נעדרים, שעוסקת יום-יום, אנשים עוסקים בזה יום-יום במילואים, בחיפוש אחר האנשים האלה. יש להם בני משפחה, יש להם בנים, יש נכדים, יש אישה, וכדומה. וזהו, שום דבר לא מכין אותך, יום אחד כזה סתיו נחמד, אני בחיפה, חבר שלי מספר לי שחצו 3 חיילים בהר דב, אמרתי לו בסדר, בכלל לא חיברתי את זה לתפקיד.
וב11:45 אני מקבל טלפון מהמפקדת שלי שלא הכרתי אותה בכלל, כי כל חצי שנה מתחלפת המפקדת. הדבר היחיד שהיה לנו, שכל המפקדות שלנו היו בשם מירב, אז זה היה בסדר, אז בטח קראו לה מירב.